חזרנו אליכם. שלום אברהם בנימין, ראש אגף מדיניות בתנועת רגבים. ערב טוב. זה בדיוק, אנחנו בדיוק על אותו נושא, לקחתם את כל הסיפור של חוק החשמל, אמר פה בוסו, דייק אותי היטב, זה לא שינויים, זה חוק אחר לגמרי. אז תספר, תסביר לנו מה היה לפני ומה מביאו על איתה. נתחיל בזה שחוק החשמל הוא חוק גרוע, זה מה שבהתחלה, זה חוק מאוד מאוד בעייתי שבעצם נותן הלבנה הלכה למעשה לעשרות אלפי מבנים לא חוקיים במגזר הערבי, כולל כאלו שבכלל אין להם שום סיכויי או תוכניות הסדרה מצד המדינה. אמנם כשראינו שהחוק הזה מתקדם, כי הקואליציה הזאת בעצם השעונה למפלגה תומכת טרור מקדמת אותו ביהוק ובקרוק, הבנו שחייבים להתערב פה כדי שלפחות יהיה מתווה, מה שנקרא הרע במיעוטו. כולל התניה שמבנים שהוקמו אחרי חוק קמיניץ לא ייכנסו לתוקף, התניות שונות ונוספות כאלה שלמשל המדינה היא רק זאת שבעצם מוסמכת להגיש תוכניות שמכוחן ניתן יהיה לאשר, מתוך הבנה גם שבסוף יש הרבה מאוד מבנים שהמדינה תרצה לאשר אותם, תרצה להלבין אותם בסופו של דבר, ואותם, אולי, ואותם צריך לתת להם מענה חוקי ומקצועי. אבל מה שקרה בעצם היום, ווליד הביא חוק אחר לחלוטין. חוק אחר לחלוטין, ששאלו אותו חברי כנסת, אגב, גם מהמשותפת וגם מהליכוד, למה לא הבאת את החוק הזה עם מעקב אחר שינויים, כמו שעושים בכל חוק הזה. אז הוא אמר, היו כל כך הרבה שינויים שפשוט כתבנו את זה מחדש. ככה הוא אמר וגם היועץ של הוועדה. היועץ המשפטי של הוועדה אומר, לא ערכנו בכלל מעקב, כי זה לא מקובל בכנסת. לא מקובל בכלל. זה לא מקובל בכלל, לא עושים דברים כאלה. כלומר, אני רגע חבר, כי זה פוליטיק ככה עמוק כזה. זה נהוג שמביאים הצעה לקריאה טרומית, ואז מגיעים, וקריאה ראשונה, מגיעים לוועדה ועושים כזה שינויים בהתאם למה שהדיון בוועדה. פה קרה משהו אחר לגמרי. עברה בקריאה טרומית, מביאים את זה לוועדה אחר. נכון. אחר, לא שינויים בהתאם לחברי כנסת מהאופוזיציה והקואליציה. בוא ניגע בשינויים. השינוי המרכזי ביותר שאנחנו זיהינו הוא למשל, בעצם הוא הביא איזשהו מסלול נוסף שהוא לא מגיע במקום המתווה אלא בנוסף למתווה. כלומר, התקבל איזשהו מתווה מוסכם בין רם לשרת המשפטים שקד, אבל הוא בעצם מאפשר להשאיר גם את המתווה הקיים כיום. יש איזשהו מתווה קיים כיום בחוק שאפשר להלבין אותו מבנים, והוא בעצם, נגיד את זה במילים פשוטות, לנצל את האפיקים הקלים בכל אחד מהדרכים האלה לטובת ההלבנה של המבנים. סוגיה נוספת למשל, נושא הבעלות על הקרקע, שזה תנאי ראשון בעצם בהגשת תוכניות ובקבלת היתר בנייה. הם דרשו להוציא את הסעיף של הבעלות מהקרקע. גם אם יש עכשיו קרקע שהיא בבעלות משותפת, לא משנה, אפשר להגיש מכוחה בקשה לחיבור חשמל. מה זה אומר בפועל? אוקיי. יש הרבה מאוד קרקעות פרטיות עם בעלים משותפים, ויהיה אפשר להגיש בקשה. גם אם אחר כך לצורך העניין ההליך המשפטי של חלוקת הקרקע תיכשל ולא תהיה פרצלציה של הקרקע, המבנה כבר יחובר לחשמל. הרבה מאוד דברים בתוכנית הזו של תא יגרמו לזה שיהיה אפשר להגיש את לבצע את החיבור לחשמל, כאשר למפרע יתברר שלא ניתן היה לעשות אותו, אבל המבנה כבר יהיה מחובר לחשמל. עוד דבר נוסף, למשל, המתווה קבע שמי שיכול להגיש תוכנית שמתוכה, מכוחה ניתן לחבר לחשמל, יהיה המדינה או רשות מוסמכת. ובהצעה של תא זה כל בעל עניין או רשות מקומית, כלומר, כבר בשלב ההגשה, שלב מאוד מאוד מוקדם שלא מעיד בכלל על ההיתכנות המקצועית האפשרית העתידית של ההלבנה, וזה להכניס הרבה מאוד מבנים לא חוקיים, שבכלל למדינה אין כוונה ואין... הכי דרמטי בשינוי שלו לדעתי זה הנושא של המבנים שהם לא יועדו למגורים, נכון? כלומר, מבנים שנמצאים לצורך העניין בשטח חקלאי, והם היו אמורים להיות מחסן או מחסן תבואה, הפכו אותם עם קירות גפס או איכשהו הפכו אותם למבנה מגורים, ועכשיו המדינה תהיה חייבת לחבר אותם לחשמל? נכון, זה שינוי נוסף. אגב, בעצם... זה נזק של מאות מיליארדי שקלים, איך אפשר לחבר אותם כאלה כמות של מקבצים? טוב, שוב, פה, אם זה מבנה באמצע שום מקום, אז אין בו, בעצם אם אין תוכנית אפשרית עתידית, אז לכאורה לא יחברו, ואנחנו כבר יודעים שהמציאות יותר חזקה. לכן זה בעצם סעיף שחשפנו אותו, שגם מבנים שלא מבנים בשטח שמיועד למגורים, אלא מבנים שמפועל משמשים למגורים, ויש הרבה מאוד כאלה במגזר הערבי. היו פה הרבה מאוד ניסיונות להכניס עיזים לתוך החוק החדש, כמו שצריך להגיד, זה חוק חדש, זה לא תיקון שלו. ואנחנו בדיון הזה יצאנו מאוד מאוד, לא, בוא נגיד,
מאוד מוטרדים ממה שקורה שם, כי בסופו של דבר המתווה, כמו שהתקבל על ידי שרת הפנים שקד, הוא לא היה הטוב המוחלט, אלא הרע במיעוטו. אבל לבוא ועכשיו ולקבל את הצעת החוק של תא, עם התדרוכים שלו שהוא הולך להעלות את החוק כפי שהוא, ואם הקואליציה לא תתמוך אז הוא יפיל את הממשלה, אנחנו מוטרדים מאוד שהממשלה תבוא ותיכנס בסיפור הזה לדרישות שלה. הוא נתת לך ספוילר? בבקשה. לתת לך ספוילר? אתה רוצה לתת לו ספוילר? כן, שלא יהיה, שלא יעצור את נשימתו. כדור הבדולח שלי, שנייה, אני בודק, הילד, היא תתגבר וזה יעבור. תתקפל. אגב, אתם מדברים איתה, אתם מדברים... רגע, אנחנו חוששים מזה, אבל צריך להגיד איזה משפט. כן. גם שקד וגם בנט אמרו לנו, אל תבחנו את הממשלה החדשה בדיבורים, אלא במעשים. וזה באמת הזמן למעשים. זה הסיטואציה שבה האירוע הזה זה אירוע מעשי. האם תיכנו על הדרישות של רע"מ, תחברו עשרות אלפי מבנים לא חוקיים לחשמל, תרסקו מכל וכל ותרוקנו מתוכן את חוק התכנון והבנייה ואת כל מה שמדינת ישראל, ממשלת ישראל וכל הזרועות של הפועלות. אתם בקשר עם מישהו מהקואליציה, שרים, חברי כנסת, ראש ממשלה, כלומר. אנחנו פועלים מול הלשכה של השרה שקד, בין השאר בנושא של היישובים, שלושת היישובים הבדואים שאושרו בנגב. אני לא אשאל אותך מה אמרו, אבל מה רוח הדברים שם שמנגים... היום ספציפית לא היה לנו קשר לאחר הדיון. כן. אנחנו רואים ממה שהשרה מתדרכת שלא הדיון... ממה שיוצא בתקשורת. ממה שיוצא בתקשורת זה שהחוק לא יעלה להצבעה עד שיושגו הסכמות. שוב, ההסכמות האלה מבחינתנו, המתווה זה היה מה שנקרא קו אדום, שאפשר היה לבלוע אותו מבחינת המינהל התקין וההיגיון התכנוני של חוק התכנון והבנייה. פחות מזה זה כבר הדבר בלתי אפשרי. ווליד טאהא בעניין הזה הוא סוס, הוא בודד או שהוא מתואם עם רע"מ? כי לדעתי לרע"מ אין סיבה כרגע לפורר את הקואליציה, הם בתקופת הזהב שלהם. הם משיגים מה שהם רוצים, אז למה להכניס כזה אתגר? כי באמת פה מדובר בחוק שהוא בעייתי. כלומר, אפילו למי שהיה פעם בימין, אלקין, גדעון סער, החבורה הזאת, זה, אולי זה ביס גדול מדי. אני לא פרשן משפטי, אבל מכיוון שאנחנו... פוליטי. פוליטי, כן. משפטי אולי... אולי משפטי, כן, אני לא פרשן פוליטי, אבל מכיוון שאנחנו היינו בדיון על לפני הקריאה הראשונה, אז עכשיו יכול להיות שהוא יתקפל, וכשנגיע לדיונים על החוק לקראת קריאה שנייה ושלישית, הוא יוכל להכניס עוד כמה עיזים, ואז אולי ירצה ש... שוב, יש הרבה אפשרויות, אבל צריך לעמוד פה באמת כחומה בצורה בסיפור הזה, כי בסופו של דבר הנושא הזה של חיבור המבנים לחשמל, בפרט למשל לגבי מבנים שיצא להם צו שיפוטי שהיום בהצעת החוק של ווליד טאהא הוא הסכים לחבר גם מבנים שבית המשפט קבע שצריך להרוס אותם, אם חלפו שנתיים אפשר יהיה לחבר אותם לחשמל. כלומר, כל כך הרבה דברים שאי אפשר להכיל אותם מכל כך הרבה היבטים של שלטון החוק במדינה. תראה, אני אשאל אותך שאלה, זה לא אומר שאני מאמינה בבג"ץ, אבל אני לא מכירה במדינת ישראל שעובר חוק עבור חברה מסוימת. כלומר, אם החוק הזה עובר... אולי תנועת רגבים, אולי תנועות אחרות יכולות לעתור לבג"ץ ולהגיד, העברתם לחברה הערבית, צריך לחול גם על היהודים. יכול להיות ש... אתה יודע, שבסוף זה מה שיקרה. כי אני אגיד לך, אם יורשה לי טיפה בהבנה פוליטית, קצת בהבנה פוליטית, בסוף, כפי שאתה אומר, א', ווליד טאהא מנהל משא ומתן, וב', יש לו יותר כוח בקואליציה מאשר שרים שיושבים בתפקידים בכירים, וכל אחד. אז השאלה בסוף, אני שואלת את עצמי, כי חוק החשמל יעבור, האם אפשר בסוף להגיע לבג"ץ ולהגיד, זה לא יכול לחול רק על חברה ערבית. הייתי רוצה להגיד שאת צודקת, אבל מהניסיון שלנו ברגבים, כשהגשנו עתירות בשם, יחד עם בעלי קרקע יהודית פרטית בנגב, שהשתלטו להם על הקרקע, אמרנו, מה שקורה ביהודה ושומרון, שזכות הקניין על הקרקע הפרטית הוא קדוש, כמו שבג"ץ פסק לאורך מספר פסיקות מוכרות בעמונה, בנתיב האבות, במגרון וכולי, צריך לקרות גם שם. במקרים שוודאי שבעל הקרקע הוא יהודי ואין על זה מחלוקת. וגם שם בג"ץ הצליח לעשות את החילוק, ואמר, את ראשי התיבות המפורסמים, זלעד, זה לא אותו דבר, גם שם הוא צריך לעשות את החילוק הזה. אני לא יודע אם נגיע לשם, משם תבוא הישועה. מה גם שיש תשתית משפטית שונה בין היישובים היהודים, ההתיישבות הצעירה ביהודה ושומרון, לבין מה שקורה בערים הערביות, ביישובים הלא חוקיים בצפון הארץ, במגזר הערבי. מתי תדע לומר לי אם יש איזושהי צמיחה בבנייה בלתי חוקית, אם פתאום אתם רואים עוד מבנים שצצים בשטח, או שזה כבר נראה בשטח? קודם כל, אנחנו מנהלים מעקב שוטף, קבוע, אחרי הבנייה הלא חוקית. לאחרונה יש לנו מיפוי ספציפית על יהודה ושומרון. אנחנו רואים שיש המשך בנייה של, שוב, מדובר על אלפי מבנים לא חוקיים בשנה, באזורים אסטרטגיים, באזורים משמעותיים למדינת ישראל, גם בתוך הקו הירוק. מאז בעצם ההקפאה או הסירוס של חוק קמיניץ, בפירוש, הנושא של הבנייה הלא חוקית חזר, אחרי שבעצם, מאז שחוק קמיניץ נכנס לתוקף, הייתה ירידה של 50% בהתחלות הבנייה הלא חוקיות. זה היה חוק
באמת הכי משמעותי, ההישג הכי משמעותי בתחום המשילות של ממשלת הליכוד וממשלות הימין בעשור האחרון, ככה כינינו אותו אז, והסירוס של החוק הזה הוא אסון, אנחנו עדיין לא יודעים ללמוד אותו, אבל שוב, זה בעצם צעד אחרי צעד, כמו שהקו האדום בכנרת היה נהוג להזיז אותו מנקודה לנקודה אחורה, ככה גם פה אנחנו חוששים. אז יש היום עוד בנייה בלתי חוקית, אנחנו רואים את זה, בשטחי C כמובן, שם זה בכלל פרוע, אבל בנגב אנחנו יודעים שעדיין יש קצת הריסות, נכון. יש קצת הריסות, אבל אין מספיק פקחים אולי, זאת אומרת, לא מצליחים לעמוד בהיקף. אין עמידה בקצב, בסופו של דבר הנגב, שוב, כל אזור, אנחנו יודעים שיש לו מאפיינים משלו, גם לבעיות שלו וגם לפתרונות שצריך לתת לו. בנגב ספציפית, קצב הבנייה, קצב האכיפה לא משתלט על קצב הבנייה, וקצב הכנסת הפזורה ליישובי הקבע, הוא בכלל לא עומד רחוק מאוד ממה שהיה צריך להיות. זה מחדל שקורה הרבה שנים, שנים ארוכות מאוד. שעל ההסדר הזה אתם עובדים כבר גם כמה שנים, בסוף, הכי מצחיק בסוף יהיה עם שרת הפנים הנוכחית. תחתום ותיקח את הקרדיט, אבל אתם כבר שנים עובדים הרי על ההסדרה באבדה, נכון? ובמספר אנחנו, זורות. אנחנו, תתפלו לשמוע, אנחנו לא מחפשים את הקרדיט, כלומר, מה שמגיע לנו מגיע לנו, אבל אני מתכוון אבל שכבר כמה שנים אתם עובדים על, ממה שאני מכיר גם מהמועצות בנגב, יש תוכנית שמנסים כרגע להסדיר את הבנייה הבלתי חוקית. נגיד על זה ממש משפט אחד, בנגב מה שצריך זה לא לדבר על קוסמטיקה של יישוב פה, יישוב שם, מה שקורה עכשיו זה משהו שהוא פתרון ביניים מאוד מאוד נקודתי. מדינת ישראל, ציינו עכשיו את יום בן גוריון שבוע שעבר, שדיבר על חזון הנגב. מדינת ישראל צריכה להציב לעצמה חזון לנגב. איך אני רוצה לראות את הנגב ב-2050? איפה יהיה התיישבות? איפה יהיה כבישים? ילד שאומרת נקים 10 יישובים בנגב. אם מדברת על 10 יישובים יהודים? יהודים, אני נכון, יהודים. אבל שוב, עדיין זה לא מספיק, כי המדינה כמדינה, כלאום, לא הציבה לעצמה תוכנית איך ייראה הנגב. בסדר? כמו שיש בתמ"א הארצית שאנחנו יודעים איך ייראה כל אזור ולמה הוא ישמש, בנגב אין את זה עדיין, וזה באמת האתגר הכי תגיד, גדול. תגיד, ממש לסיום, אני זוכרת שהייתם מעורבים בכל הסיפור של גניבה מבסיסי צה"ל בנגב, ואתמול אנחנו מתבשרים שהוראות פתיחה באש משתנים, זה באמת בשורה גדולה. זה בשורה גדולה, אנחנו קוראים לצעד ראשון בהחזרת ההרתעה ובהשבת הביטחון לחיילי צה"ל ובפושת המסגלות. רק נגיד, מותר לראות, תדייק אותי, מותר לראות גם על גנבי ציוד. אז זהו, שקצת קשה לי לדייק אותך, כי הנועל עצמו עוד לא פורסם, אלא פורסמו פרפרזות ממנו. יש שם התייחסות לגבי הנושא של ההברחות מגבול מצרים, הברחות הסמים הקשים, שזה באמת העשייה שמגלגלת עשרות, מאות, אולי אפילו מיליארדים בשנה של סמים קשים, ושם באמת הוקלו מאוד תנאי הפתיחה באש. שעד היום היו מאוד מאוד מעורפלים ולא ידועים. מה שקורה בבסיסי צה"ל, סביב גנבי תחמושת וסביב חדירה לבסיסים, נאמר שיש אפשרות כזאת לפתוח באש, על פי שיקול דעת המפקד בשטח, אין פה עדיין משהו, שוב, כל עוד שלא ראינו את הנוהל, אני לא יודע להגיד מה זה בדיוק, וביהודה ושומרון, דווקא הצד השני של המטבע, שם נאמר שדווקא היה צורך לחדד כמה דברים בנהלי הפתיחה באש, והחיילים עדיין יוכלו להגן על עצמם במקרים של סכנת חיים. אנחנו מקווים שהדברים האלה לא בעצם יבואו. טוב, אתה יודע, בסוף זה יגיע, לא עלינו, לא חלילה, יקרה משהו, בית משפט וזה, ושם זה ייקבע. אברהם בנימין, ראש אגף מדיניות, בית תנועת רגבים, תודה. תודה רבה, ערב טוב. הפסקת פרסומות, פרסומות קצרות ממש, ואנחנו מיד חוזרים.